הפטרים השחורים הם מספרי סיפורים מאוד חשובים של השכונה. מוסררה, הם מסמלים איזשהו מהפך שקרה בשנות ה-70, שיצא מהשכונה ובעצם פרץ את גבולות המדינה, לגבי שוויון חברתי וצדק חברתי. התושבים, סללו פה את הכבישים, התושבים יצרו לעצמם קהילה, פורחת, חינוך, מוסדות משלהם, שהיום הם שם דבר. צריך להיות חד בראש כדי לפתור לעצמך את הבעיות, כי אף אחד אחר לא פותר אותם. ולכן החדשנות היא תמועה פה במקום. בן אדם הוא תוצר של הסביבה שלו. כתוצאה מזה, אני הייתי סקרן אולי בגלל הדברים המיוחדים שהיו בשכונה או בסביבה שלי, וכתוצאה מזה רציתי לחקור וללמוד, ועובדתית זה מה שעשיתי, הלכתי לאוניברסיטה ולמדתי פיזיקה ולמדתי מחשבים.